אז אמרתי, מי שלא חווה את זה, יהיה כל כך קשה להסביר לו למה נוכחות למשל היא מפתח לסקס מדהים. כאילו זה לא מה שאנשים חושבים עליו, או רגיעה. מי חושב על להירגע? אנחנו חושבים על בוא נדליק אחד את השני, על תשוקה, נקרא את הבגדים אחד מהשני, כאילו זה נשמע הפוך. נכון, זה באמת נשמע הפוך. כן. זו מילה שנזרקת מלא, כן. להיות נוכח ברגע בזה. איך זה נראה, אם אפשר, אוקיי, לשאול, איך זה נראה בחיים? בחיי המיניות של אותם אנשים שיש להם את הסקס המדהים ביותר? כשאני נוגעת במישהו עם נוכחות, אני בהמון המון קשב ובאנרגיה. אוקיי? זאת אומרת, כשהיד שלי, זה לא נוכחות. סתם, אוקיי? היד שלי יכולה להיות פה כמו איזה מדוזה, שנשטפה לחוף. איזה שקית ניילון. זה לא נוכחות. בנוכחות אני ממש, יש כוונה. קודם כל, במגע שלי יש כוונה. והכוונה שלי היא גם להרגיש את האדם האחר, וגם להרגיש אותו דרך הידיים שלי, אוקיי? ולחוות. ומהצד הננגע, אוקיי? אני ממש בקשב לאיך מרגיש לי כל מגע בו זמנית בגוף שלי, אוקיי? את החום, את המהירות, את מה שזה עושה בגוף שלי, מה הגוף שלי מבקש באותו רגע, מה מרגיש לי שהגוף של האדם השני מבקש, אוקיי? זאת אומרת, זה כל כך הרבה ריכוז בעצם בתוך מה שקורה כרגע, וגם לרדת ממחשבות. כאילו ברגע שאני בקשב עמוק לגוף שלי, מה שקורה זה שאני מתחילה לשמוע, אולי לראשונה, מה המוח שלי מדבר. וכמה הוא מדבר, אלוהים שישמור. יש כל כך הרבה צריכים שיושבים שם. אוקיי, הגוף שלי עכשיו רוצה רגע להיות בשקט, לא לזוז. אבל המוח שלי אומר, רגע, אם את לא תזוזי עכשיו, הוא יחשוב שאת לא נהנית. אז בואי תזוזי, או אולי לפחות תוציא איזה צליל, שלא יפסיק, שידע שזה בדיוק אחלה. ורגע, שנייה, רגע, את כבר מלא זמן ככה מרוכזת בעצמך, איזה מין אגואיסטית את, בואי, תגיעי בו קצת, תעשי קצת ככה. וואו, וללכת כאילו, להשתיק את המוח הזה ולהגיד, רגע, לא, אני לא מקשיבה לך, אני חוזרת לגוף, ולמה שהגוף שלי מבקש, זה אשכרה מפחיד.